למשפט פיתגורס המפורסם והמהולל יש גרסה בטריגו. הגרסה הזאת היא משפט בסיסי ושימושי בטריגונומטריה, והיא בעצם הזהות הטריגונומטרית הראשונה שאנחנו פוגשים. אז מה אומר משפט פיתגורס בגרסתו הטריגונומטרית? הנה הרביע הראשון של מעגל היחידה, והנה זווית אלפא ברביע הראשון. ערכי הקוסינוס והסינוס של הזווית אלפא נקבעים לפי ה-X וה-Y של נקודת החיתוך של הזווית עם המעגל. אז אם נקרא לזה XY, לפי ההגדרה X הוא קוסינוס אלפא ו-Y הוא סינוס אלפא. בואו נסתכל במשולש ישר הזווית שנוצר לנו כאן. ונגיד כמה דברים שכבר אמרנו. אורך היתר שלו היא אחד. הניצבים הניצב שליד הזווית אורכו X, כלומר אורכו קוסינוס אלפא, והניצב שמול הזווית אורכו Y, כלומר סינוס אלפא. אז יש לנו משולש ישר זווית, ואנחנו יודעים את האורכים של כל הצלעות. אפשר להפעיל את משפט פיתגורס. מה אומר משפט פיתגורס? סכום ריבועי הניצבים שווה לריבוע היתר. כלומר, סינוס אלפא בריבוע, ועוד קוסינוס אלפא בריבוע. שווה לאחד בריבוע. זה משפט פיתגורס בגרסתו הטריגונומטרית. מקובל לכתוב אותו טיפה אחרת. למה אני מתכוון? במקום לכתוב סינוס אלפא בריבוע, מקובל לכתוב, זה עניין של מוסכמה ומתרגלים לזה די מהר, מקובל לכתוב סינוס בריבוע של אלפא. אותו דבר לקוסינוס, במקום קוסינוס אלפא בריבוע, כותבים קוסינוס בריבוע של אלפא. ואת אחד בריבוע מקובל לכתוב פשוט אחד. זהו. זה הזהות הטריגונומטרית, הנוסחה הטריגונומטרית, הכי בסיסית והכי שימושית שיש, שהיא בעצם משפט פיתגורס בגרסה טריגונומטרית. אנחנו בעצם הוכחנו את זה, ראינו את זה, בזווית במעגל היחידה ברביע הראשון. כלומר, ראינו את זה עבור אלפות שהן בין 0 לפאי חלקי 2. זה נכון גם עבור אלפא ששווה ל-0, וגם עבור אלפא ששווה לפאי חלקי 2. בואו נראה למשל עבור פאי חלקי 2. הנה זווית של פאי חלקי 2, זווית ישרה, נקודת החיתוך עם המעגל היא פשוט הנקודה 0, 1. כלומר סינוס של זווית ישרה של פאי חלקי 2 זה 1, וקוסינוס זה 0. אז אם נבדוק את הנוסחה עבור הזווית הזאת, סינוס בריבוע זה 1 בריבוע, כלומר 1, קוסינוס בריבוע זה 0, אז 1 ועוד 0 שווה ל-1. כלומר, הנוסחה נכונה גם עבור אלפא שווה פאי חצי, ועבור אלפא שווה 0, שיקול ממש ממש דומה, אתם יכולים לנסות לבד. בסרטון הבא אנחנו נראה שהנוסחה הבסיסית הזאת נכונה למעשה לכל ערך של אלפא.